אתם מאזינים לפשוט עברית עם עומר גלילי. שלום לכם, מאזינות ומאזינים יקרים. מה שלומכם? איך אתם מרגישים? אני מקווה שעובר עליכם יום מעולה ושבוע מצוין. אז ברוכים הבאים לפרק מספר 44. והיום אנחנו הולכים לדבר על חברת אל על, חברת התעופה הלאומית של ישראל. אם אתם גרים בארץ או יוצא לכם לטוס לישראל לא מעט, אז סביר להניח שעליתם לפחות פעם אחת על מטוס של אל על. היום אנחנו הולכים לדבר על איך הוקמה החברה. למה היא הפכה לחלק כל כך חשוב מהסיפור הישראלי. ואיך קרה שבשנים האחרונות היא נמצאת שוב ושוב במרכז של ויכוחים. אבל לפני שנתחיל בפרק, אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזו ולהזמין אתכם לעשות מנוי לפודקאסט. מי שמנוי מקבל את הטרנסקריפט המלא של כל הפרקים, וגם תרגילים שקשורים לכל פרק. ובנוסף, גם הזדמנות להיפגש בקבוצה, ולתרגל יחד את העברית בצורה הכי טבעית שיש. ודבר אחרון, אם אתם אוהבים את הפודקאסט, ומרגישים שהוא עוזר לכם ללמוד עברית, אתם מוזמנים לעקוב אחריי בספוטיפיי או ביוטיוב, לדרג את הפודקאסט, ואם אתם רוצים, אז גם לתמוך ולתרום לי דרך העמוד שנמצא באינפו של הפרק. טוב, אז יאללה, נראה לי שאנחנו מוכנים. תרימו קצת את הווליום והדקו את חגורות המושב, כי אנחנו ממריאים. Skies wide and open, sunshine bright. We keep on walking, day turns to night. בישראל של פעם, טיסות לחול היו עניין יקר, ולא הרבה אנשים יכלו להרשות את זה לעצמם. בקיבוץ שבו נולדתי, זה אפילו היה עוד יותר מסובך. טיסות נחשבו אז למותרות, כלומר למשהו שלא התאים לדרך החיים הפשוטה של הקיבוץ. אבל אנשים בכל זאת טסו מדי פעם, וכדי שלא ייווצר מצב שחבר קיבוץ אחד טס הרבה, וחבר קיבוץ אחר לא טס בכלל, רק בגלל שלחבר הראשון יש משפחה עם כסף, ולשני אין, החליטו בקיבוץ על שיטה מיוחדת, שיטת הנקודות. שיטת הנקודות עבדה בערך בצורה הזאת. בכל שנה, הקיבוץ היה נותן לכל החברים מספר שווה של נקודות טיסה לחול. הנקודות היו מצטברות לאורך השנים, עד שלכל חבר היה חשבון נקודות מספיק גדול. בשלב הזה,
מי שרצה לטוס היה פונה לוועדה של הקיבוץ ומגיש בקשה. הוועדה הייתה בודקת את הבקשה, מוודאת שהכל מתאים לכללים, ורק אחרי שהיא נתנה את האישור, הקיבוץ היה קונה עבור אותו חבר את כרטיס הטיסה. מסובך, אה? אז תדעו לכם שאם זה מסובך, אז לטוס עם ילדים היה כמעט בלתי אפשרי. הסיבה לזה הייתה פשוטה. הקיבוץ לא נתן נקודות טיסה לילדים, אלא רק למבוגרים. ולכן לא הייתה אז שום דרך שהילדים יטוסו, חוץ מאשר במקרים מיוחדים מאוד. ולמרבה המזל, לי בדיוק היה מקרה כזה. בשנת 1990, כשהייתי בן 6, סבא רבא שלי, שחי בגרמניה, חגג יום הולדת 80. לכבוד האירוע, הוא רצה לארח את כל המשפחה שלנו אצלו בגרמניה. והוא שילם על כרטיסי הטיסה של כולם. בזכותו, הייתה להורים שלי את האפשרות הכלכלית לטוס יחד איתי ועם אחי הקטן. אבל הכסף, במקרה הזה, לא היה הבעיה היחידה. בגלל העיקרון של השוויון בקיבוץ, ההורים שלי לא יכלו פשוט לקנות כרטיסים ולטוס, וגם לא לקבל כרטיסים דרך סבא רבא שלי. הם היו צריכים ללכת בצינורות המקובלים, ולקבל אישור מיוחד. אז הם הלכו, והסבירו את המצב, ואחרי שהייתה על זה שיחה, ואפילו הצבעה של חברי הקיבוץ, ההורים שלי סוף סוף קיבלו את האישור לטוס איתנו, הילדים, לביקור משפחתי של שבועיים בגרמניה. השעה 8:45, העלייה למטוס מתבצעת כעת דרך שער יציאה מספר 3. את הטיסה הראשונה שלי עשיתי עם חברת אל על. בשבילי זו הייתה טיסה מלאה בחוויות ראשונות. לשבת במושב שליד החלון ולראות את המטוס ממריא מעל העננים. ללכת לשירותים וללחוץ על הכפתור שמוריד את המים עם רעש חזק במיוחד. וכמובן, לקבל מהדיילות אוכל מיוחד שמגישים רק בטיסות. מה שמעניין הוא שמאותה טיסה ראשונה, בגיל 6, אני זוכר המון פרטים. אבל דווקא מהביקור של סבא רבא שלי בגרמניה, ביקור שנמשך שבועיים שלמים, אני כמעט שלא זוכר כלום. ואולי זה בעצם אומר לנו משהו. לפעמים מה שנשאר מהנסיעה הוא לא המקום שאליו הגענו, אלא דווקא הדרך לשם. והדרך הזו, במקרה שלי, התחילה עם אל על. I am the son of Hoser and Rachel Weizmann. As President of the state, pledge allegiance to the state of Israel and to its laws. The first President of Israel is sworn in. A man of 75, broken in health,
yet alive with an undimmed vision of man's hope. The date, February 2nd, 1949. כמו הרבה דברים בישראל, גם הסיפור של אל על התחיל כמעט במקרה. חיים ויצמן היה אחד המנהיגים הבולטים של התנועה הציונית. הוא עמד בראש המאבק להקמת מדינה יהודית, ונחשב לדמות מאוד חשובה ומוערכת. כשמדינת ישראל קמה בשנת 1948, חיים ויצמן עדיין לא היה נשיא המדינה באופן רשמי. אבל להרבה אנשים זה די היה ברור שהוא הולך להיות המועמד המרכזי. באותה תקופה, חיים ויצמן לא היה בישראל, אלא בדיוק סיים טיפול רפואי בשוויץ. וכשהוא היה צריך להגיע לישראל, הייתה בעיה. כי באותו הזמן, מדינת ישראל הייתה באמצע מלחמה, ולא הייתה דרך שהיא גם מהירה וגם בטוחה להביא את חיים ויצמן לישראל. אז מה עושים? הפתרון שמצאו היה די פשוט. להביא את חיים ויצמן משוויץ במטוס של חיל האוויר הישראלי. אבל בשלב הזה התווספה עוד בעיה. שוויץ הייתה אז, וגם היום, מדינה ניטרלית, והיא לא הסכימה שמטוס צבאי של מדינה שנמצאת במלחמה ינחת בשטח שלה. גם לא בשביל להביא את נשיא המדינה המיועד. בישראל חשבו מה אפשר לעשות, ומצאו פתרון מהיר ודי יצירתי. המטוס הצבאי נצבע בלבן. על הזנב שלו ציירו מגן דוד, ואפילו הקימו חברת תעופה אזרחית במיוחד לצורך הטיסה. ועכשיו, כל מה שהיה חסר זה שם. אבל אז הציע דוד רמז, שהיה שר התחבורה הראשון של מדינת ישראל, לקרוא לחברה החדשה בשם אל על. הוא בחר בשם הזה בהשראת פסוק מספר הושע. ועמי תלויים למשובתי, ואל על יקראו יחד לא ירומם. השם שהציע דוד רמז התקבל, והחברה המאולתרת יצאה לטיסתה ההיסטורית לשוויץ. טיסה שביססה את מעמדה של אל על כחברה הלאומית של ישראל. שימו לב, כאן הקברניט. טיסת הבכורה של אל על יוצאת מתל אביב לז'נבה על מנת להביא את דוקטור חיים ויצמן הביתה. רות סוף. בשנים הראשונות, אל על עדיין לא הייתה חברת תעופה כמו שאנחנו מכירים היום. היו לה מעט מאוד מטוסים, וגם המטוסים האלה לא היו חדשים או מתאימים במיוחד לטיסות אזרחיות. רוב המטוסים של אל על הגיעו מעודפי הצבא האמריקאי אחרי מלחמת העולם השנייה. אלו מטוסים שלפני זה השתמשו בהם להובלת חיילים וציוד צבאי. ורק אחרי שהגיעו לישראל, אז אל על הפכה אותם למטוסים אזרחיים. מי שטס באל על באותה התקופה לא היו תיירים כמו היום, אלא בעיקר עובדי מדינה בכירים, כמו שרים בממשלה, דיפלומטים ואנשי צבא.
היעדים העיקריים של אל על, זאת אומרת, המקומות שאל על טסה אליהם, היו ערים גדולות באירופה, כמו פריז, לונדון ורומא, ומשם היה אפשר להמשיך לטיסות נוספות למקומות אחרים בעולם. באותה תקופה בישראל לא היו נהלים מסודרים של תעופה אזרחית, ולא הייתה מערכת קיימת שאפשר פשוט להפעיל. הכל היה צריך להיבנות תוך כדי עבודה. זה אומר שכל דבר, מהטיסות עצמן ועד לדיילים והדיילות, הכל התפתח תוך כדי תנועה, מטיסה אחת לשנייה. בין השנים 1949 ל-1952, אל על לקחה חלק מרכזי בשני מבצעי עלייה גדולים. מבצע מרבד הקסמים מתימן, ומבצע עזרא ונחמיה מעיראק. במבצעים האלה הועלו לישראל יותר מ-160,000 עולים. חשוב להבין שמדובר במבצעים לוגיסטיים כבירים, זאת אומרת ענקיים. טיסות העולים שהגיעו מתימן ומעיראק לא היו טיסות רגילות כמו שאנחנו מכירים היום, עם דיוטי פרי, עגלת קפה ומושבים נוחים שאפשר להטות לאחור. ממש לא. המטוסים שהשתמשו בהם אז, כמו הסקיימאסטר והקומנדו, היו קטנים בהרבה מאלו של היום. כדי להכניס כמעט 100 נוסעים למטוס שהיה מיועד במקור ל-50 נוסעים בלבד, היו צריכים למצוא פתרונות יצירתיים. כמו למשל, פירוק של המושבים הרגילים וישיבה צפופה על הרצפה. וזה לא היה הקושי היחיד. אותם מטוסים היו הרבה יותר איטיים מהמטוסים המודרניים שיש לנו היום. וכדי להגיע לעיראק ותימן ולחזור לישראל, הם נאלצו לעשות עיקופים רציניים, בגלל איסורי הטיסה מעל למדינות ערב. כך לדוגמה, טיסה מהעיר עדן שבתימן עד לישראל, שבמטוס מודרני יכולה לקחת כ3 שעות, ארכה אז בין 9 ל-10 שעות מתישות מעל לים האדום. הניסיון שהחברה רכשה באותן השנים בטיסות מורכבות, תחת מגבלות פוליטיות וביטחוניות, שימש את החברה גם עשורים לאחר מכן, במשימות גורליות נוספות, כמו למשל מבצע פינאלה ב-1960, שבו הטיסו את הפושע הנאצי, אדולף אייכמן, מארגנטינה לישראל, או מבצע העלאת העולים ממזרח אירופה וברית המועצות לשעבר. וכמובן, מבצע שלמה בשנת 1991 להעלאת יהודי אתיופיה. במבצע הזה שברה אל על את שיא העולם כשהצליחה להכניס 1,086 עולים מאתיופיה על מטוס בוינג 747-1. ואולי לא תאמינו, אבל בזמן הטיסה נולדו עוד 2 תינוקות, כך שמספר האנשים שהיו על המטוס עלה ל-1,088. מטורף, לא?
החל מסוף שנות ה-60, אל על הפכה גם יעד לניסיונות פיגוע וחטיפות. המקרה המפורסם ביותר היה חטיפת מטוס אל על לאלג'יריה בשנת 1968. המטוס, שהיה בדרכו מרומא לתל אביב, נחטף על ידי מחבלים מארגון החזית העממית. המחבלים שחררו מיד את הנוסעים הזרים, אבל השאירו איתם כבני ערובה את הנוסעים הישראלים ואת אנשי הצוות. האירוע הדרמטי הזה נמשך 40 יום, ובסופו של דבר, הנוסעים שוחררו רק לאחר שישראל הסכימה לשחרר מספר מחבלים בתמורה. מוכר לכם הסיפור הזה, לא? האירוע הקשה הזה זעזע את המדינה, והוביל לשינוי מוחלט בנהלי הביטחון של החברה, שהפכו אותה, בהדרגה, לאחת מחברות התעופה הבטוחות ביותר בעולם. בנקודה הזו חשוב לזכור, הרבה אנשים מתבלבלים וחושבים שגם מבצע אנטבה המפורסם היה קשור למטוס של אל על, אבל זה לא נכון. המטוס שנחטף לאנטבה בשנת 1976 היה של חברת אייר פרנס הצרפתית. מבצע אנטבה הצטרף לעוד אירועי טרור שקרו לישראלים כשהם טסו בחברות זרות, כמו למשל חטיפת המטוס של חברת סבנה הבלגית, או פיצוץ המטוס של חברת סוויסר השוויצרית שהיה בדרכו אל ישראל. האירועים הקשים האלה חיזקו אצל הישראלים את התחושה שחברת אל על היא המקום הבטוח ביותר עבורם. עם השנים ישראל השתנתה, וגם חברת אל על השתנתה יחד איתה. אם בשנות ה-50 טיסה לחול הייתה משהו ששמור רק לאנשים חשובים ועולים חדשים, בתנאי שמפרקים את הכיסאות, אז בהמשך יותר ויותר ישראלים התחילו לטוס. בהתחלה אלו היו בעיקר אנשים עם כסף, או כאלה שהיו להם קשרים לחול, כמו למשל משפחה או עבודה מעבר לים. אבל בהדרגה, גם משפחות רגילות התחילו לטוס יותר, וככל שמספר הנוסעים לחול גדל, גם אל על גדלה יחד איתו. בתהליך הדרגתי הפכה אל על לחברת תעופה מודרנית, ששולטת למעשה בשוק הטיסות לישראל, וכמעט שלא הייתה לך אופציה אחרת. אבל השליטה של אל על בשמיים הישראלים לא נשארה בלי הפרעות. עם השנים, תרבות הצריכה בישראל השתנתה. הנוסעים כבר לא חיפשו רק את הביטחון שהיה לטוס עם אל על. הם התחילו להשוות מחירים, לבדוק את רמת השירות, האוכל, נוחות המושבים, ואפילו את סוג הסרטים שמראים בטיסות. Marv! Harry? Why the hell did you take your shoes off? Why the hell you dressed like a chicken? השינוי הבא קרה בתחילת שנות ה-2000. עד אז, אל על טסה ליעדים הגדולים רק לצד חברה זרה אחת. לא היה לה באמת תחרות אמיתית. אבל בשנות ה-2000, חברות ישראליות חדשות נכנסו לקווים הפופולריים, כמו תל אביב ניו יורק, תל אביב לונדון ותל אביב פריז, והתחרו ראש בראש עם חברת אל על
בפעם הראשונה. וזה לא נגמר שם. בשנת 2013 התחילה בישראל רפורמת השמיים הפתוחים. רפורמת השמיים הפתוחים היא הסכם תעופה בין ישראל לאיחוד האירופאי, שבעצם ביטל את ההגבלות על מספר הטיסות, היעדים וחברות התעופה שיכולות לטוס בין ישראל לאירופה. רפורמת השמיים הפתוחים הכניסה לשוק הישראלי חברות לואו-קוסט כמו ריינר וויז אייר, שלא רק שהפעילו טיסות במחירים זולים יותר לקווים שאל על פעלה בהם, אלא גם פתחו קווים חדשים למקומות שעד אז ישראלים לא יכלו להגיע אליהם בטיסה ישירה. כך לדוגמה, במקום לטוס לרומא עם חברת אל על ולשלם, סתם אני זורק, $400 לכרטיס, אפשר היה לטוס לנפולי עם חברת לואו-קוסט ולשלם רק $150 לכרטיס. אתם יכולים כמובן להתווכח איתי על הנוחות בטיסה, השירות שמקבלים, ואפילו באיזה עיר איטלקית הפיצה והפסטה יותר טעימות. אבל אי אפשר להתווכח על ההבדלים הגדולים שיש במחיר. מממה מיה! בנוסף לתחרות הגדולה שיש לאל על עם חברות חדשות, אל על התמודדה ועדיין מתמודדת עם 4 אתגרים מיוחדים שאין כמעט לאף חברת תעופה אחרת בעולם. האתגר הראשון הוא מסלולי הטיסה הארוכים. בגלל המצב הפוליטי והמדיני של ישראל, אל על לא תמיד יכולה לטוס מעל מדינות ערביות מסוימות. האיסור הזה בעצם מאלץ את החברה לעקוף את המדינות האלה, דבר שמאריך מאוד את זמן הטיסה. המשמעות של טיסה ארוכה יותר היא בזבוז של דלק וכסף, מה שיקשה ועדיין מקשה על אל על להציע מחירים זולים כמו של החברות הזרות. האתגר השני הוא איסור הטיסות בשבת ומחירי הכשרות הגבוהים. מאז שאל על קמה, היא לא מפעילה טיסות בשבתות ובחגים יהודיים, וכל האוכל במטוסים שלה הוא כשר. ההחלטה הזאת גורמת לחברה הפסד כספי גדול. זה לא רק התשלום היקר עבור כל שירותי הכשרות, אלא גם אובדן ההכנסות מעוד יום עבודה בשבוע. זה המון. נסו לחשוב על זה רגע, ותראו עד כמה זה מטורף מבחינת המודל העסקי. המטוסים היקרים של אל על עומדים על הקרקע ביום שבת, שהוא חלק מסוף השבוע, ולכן הוא גם אחד הימים הכי מבוקשים שיש לטיסות. וכאילו שזה לא מספיק, גם צריך לשלם על חנייה למטוסים וגם על מלונות לכל צוות המטוס שנשאר בחול. וכמובן, הרשימה של הדברים שצריך לשלם עליהם בגלל הסיפור הזה עוד ארוכה מאוד. אבל אל תרחמו על אל על כל כך מהר. לא מעט אנשים טוענים שההפסדים האלה לא נשארים אצל אל על, אלא מגולגלים אל הנוסעים שצריכים לשלם מחיר גבוה יותר על הכרטיס. והסיפור הזה של הכשרות ואיסור הטיסות בשבת מצטרף לוויכוח הגדול שיש בין חילונים לדתיים
סביב כל נושא הדת שיש במדינה. האתגר השלישי הוא דרישות הביטחון הגבוהות שיש במדינת ישראל. חברת אל על, כמו שאר חברות התעופה הישראליות, מתמודדת עם איומי טרור ברמה גבוהה בהרבה מכל חברת תעופה אחרת בעולם. בגלל המצב הביטחוני, אל על חייבת להפעיל מערך אבטחה קשוח ומורכב מאוד. המערך הזה כולל מאבטחים שעולים על כל טיסה, וגם בדיקות מיוחדות בחול, ואפילו מערכות הגנה שמורכבות על המטוסים. אמנם זה נכון שמדינת ישראל משלמת כמעט את כל העלויות הכספיות של האבטחה הזאת, 97% ליתר דיוק. אבל דרישות האבטחה המחמירות עדיין מקשות מאוד על החברה. הסידורים הביטחוניים של אל על לוקחים הרבה זמן, וגם גורמים לא פעם לעיכובים בטיסות, ובעיקר מאלצים את אל על לעבוד בצורה הרבה פחות גמישה בהשוואה לחברות זרות. האתגר האחרון הוא גם בעיה, אבל גם הזדמנות כלכלית שאל על יודעת לנצל בצורה מצוינת. בזמנים של מלחמה, כמעט כל חברות התעופה הזרות מפסיקות מיד לטוס לישראל, בגלל הסכנה מטילים וגם בגלל דרישות הביטוח או המדינה ממנה הן פועלות. במצב כזה, חברת אל על נשארת כמעט החברה היחידה שטסה בשמיים, וזה הופך אותה לציפור טורפת. ולמצב הביטחוני המיוחד שקיים בישראל יש שני צדדים. מצד אחד זה אתגר ענק. חברת אל על צריכה לעבוד תחת אש ולשנות את לוחות הזמנים במהירות בהתאם למצב הביטחוני ודרישות נוספות. בנוסף, כמו שאר המשק, היא סובלת ממחסור גדול בעובדים. חלק גדול מהטייסים שלה משמשים גם כטייסי קרב במילואים, ובזמן מלחמה הם הרבה פחות זמינים. וגם דיילים ועובדים רבים אחרים עוזבים באופן זמני את העבודה כדי ללכת ולשרת בצבא. אבל מצד שני, למרות האתגר הזה, יש כאן גם יתרון כלכלי אדיר. בגלל ביטולי הטיסות של החברות הזרות, אל על חזרה בעצם להיות מונופול. המצב הזה מאפשר לה להעלות בצורה משמעותית את מחירי הטיסות, והגבול שבין עלויות אמיתיות שיש לאל על בגלל המלחמה, לבין הרצון להרוויח כמה שיותר, הוא אף פעם לא ברור עד הסוף. לא סתם, מאז תחילת המלחמה, ב7 באוקטובר, אל על הציגה בבורסה את הרווחים הגדולים ביותר בתולדותיה. וכאן בעצם נמצא מרכז הוויכוח שיש היום בישראל לגבי החברה. האם אל על היא עסק פרטי שכל מה שמעניין אותו זה כסף? או שהיא גם סמל לאומי שצריך לעזור למדינה ולתושבים שחיים בה, גם אם זה אומר להרוויח קצת פחות. אולי בגלל זה חברת אל על מעוררת בישראל כל כך הרבה רגש. זה פשוט כי הישראלים לא רואים בה סתם עוד חברת תעופה, אלא ממש חלק מהזהות של המדינה.
הרי היא קשורה לכמה מהרגעים הכי משמעותיים בהיסטוריה הישראלית. למלחמות, לעלייה לארץ, ובכלל, לתחושה של החזרה הביתה. ולכן, הציפיות ממנה תמיד יהיו גבוהות יותר מאשר כל חברה אחרת. בשבוע הקרוב, אני עומד לטוס לישראל לביקור משפחתי. והדילמה לגבי אל על נכונה גם לגביי. האמת היא שכדי להגיע לארץ, היו לי כמה אפשרויות לטיסה. חלק מהחברות שטסות עכשיו לישראל הן זולות יותר, או נוחות יותר, מבחינת הימים והשעות. ובדרך כלל, כשיש אפשרות טובה אחרת, אין לי שום בעיה לבחור בחברה זרה. ואם אני טס לבד, אז אפילו בלואו קוסט. אבל בתקופה כזאת של חוסר ודאות, כשהמצב הביטחוני יכול להשתנות מהר מאוד, מקצה לקצה, הבחירה עם מי לטוס לישראל מרגישה לי אחרת. אז נכון, המחירים של אל על גבוהים בצורה מטורפת. ויש עוד מלא דברים שאני יכול לבקר ולהגיד על החברה הזאת. אבל בסופו של דבר, בזמנים פחות יציבים, כמו שיש לנו עכשיו, אני, כמו הרבה ישראלים, מרגיש שאל על היא פשוט האפשרות הבטוחה ביותר. ולמרות הקלישאה, גם זאת שגורמת לי להרגיש הכי בבית בעולם. זהו, זה הכל להפעם. אני רוצה לומר תודה ענקית למאזין ג'יולו, שעשה מנוי לפודקאסט. ולפני שנסיים, אני רוצה להזכיר שאם גם אתם רוצים לתרום לפודקאסט, לעשות מנוי, לקבוע שיעורים פרטיים, או בכלל, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר דרך כל הלינקים שנמצאים באינפו. ולסיום, אני רוצה לומר לכם, המאזינים, המון תודה על ההקשבה והפרגון שלכם. ואנחנו נתראה בפרק הבא של פשוט עברית.